היי ניצן. היי רבקה. תגידי, את מכירה את זה שאת נמצאת באיזה פורום או מרצה באיזה מקום, או שאת סתם ככה מספרת לאנשים על העבודה שלנו? ואז את מיד נשאלת. איך את מצליחה לתפקד בחיים שלך ולשרוד את העבודה הזאת כשאת נתקלת כל היום בסיפורים כל כך קשים? זה לא נורא קשה לך? וגם יש כאלה ששואלים, אבל איך זה שאת עדיין נשארת דתייה? כל הזמן, כל הזמן אני מקבלת את זה. זהו, אז אני לא הולכת עכשיו להיכנס לנושא האישי הזה של חדתייה וכל זה, אבל אני כן רוצה לספר על משהו שאני איבדתי במהלך השנים האלה שבהם אני עוסקת בסוגיית העגונות, אולי את תזדהי איתי, וזאת היכולת להצליח ליהנות ולשמוח עד הסוף בחתונות. כן? אני נמצאת בחופה, אני רואה את הזוג הצעיר והמאושר, ואני כן שמחה בשבילם על הזוגיות שלהם ועל הבית שהם בונים. אבל יחד עם זאת, אני, אני כועסת, כי אני יודעת שבאותה שנייה שבה החתן מניח את הטבעת על האצבע של הכלה, אני לא יכולה להתעלם מהידיעה הזאת שהחירות שלה באותו רגע עוברת לידיים שלו. וזה יותר מזה, גם אחרי שהחתן אומר הרי את מקודשת לי וכל זה, ואז יש קטע כזה בחתונות שהקהל צועק מקודשת, מקודשת, אני מרגישה ממש צביטה בלב. כמו שהקהל אמר, היא מקודשת, היא מוקדשת, לא, אבל זה, זה כל כך חד צדדי, לפחות מבחינה פורמלית משפטית, וזה מאוד קשה. אז יש שם חתונות שבהן לפחות מכריזים בהם שהזוג חתם על הסכם קדם נישואים או חתם על תנאי בקידושים ואז יש לי הקלה מסוימת. ועדיין הידיעה שמול העיניים שלי נעשה מעשה קניין זה מעורר, מעורר אי נוחות. כן, פתחת פה נושא מאוד מאוד רגיש, ממש קשה לי, אני תמיד מרגישה שבזה הרגע... האישה מסרה את המפתחות של הרחם שלה למישהו אחר ועכשיו הוא יעשה עם זה מה שהוא רוצה מי יודע מה והרבה פחות נוח לי בחתונות ולמרות שזאת שמחה גדולה וממש קשה לי להגיד את זה כי בן הזוג שלי הוא עורך חופות אבל האמת שאני כבר מגישה את אי הנוחות הזאת קרוב ל-40 שנה וגם הרגשתי את זה כשאני התחתנתי עשינו פעם משאל בין הנשים היותר מבוגרות שהן פעילות והתברר שרק אני כבר בחתונה שלי הייתי עסוקה מאוד בנושא הזה של קניין ודרך אגב חתימה על הסכמים לא עושה לי שום הנחה, אני עדיין קשה לי עם זה, זה לא עוזר לי, קשה לי עם הציבור הדתי שזה לא מספיק מטריד אותו, קשה לי שגברים זה לא מספיק מטריד אותם, שהם לא באים ואומרים אני לא רוצה ליצור מצב שאשתי תהיה חלילה הגונה, וקשה לי עם הרעיון שהדת שלנו מעמידה אותנו במצב קשה ושהפתרונות הם כל הזמן פתרונות מחוץ לעולם הדתי זה ממש לא עושה לי טוב מבחינה אמונית, שיש לי בעיה דתית, ואני מביאה לזה פתרון ממקום אחר. משפטיות. אני רוצה או... להגיד לך שזה הולך להיות פרק קשה מבחינת התכנים הלא נוחים ולא נעימים שלו. כלומר, יש לנו פרקים שהם קשים להבנה, מורכבים או מתארים סבל, הפרק הזה יהיה פשוט פרק קשה לעיכול. כן. בואי נתחיל. אני עורכת דין ניצן כספי שילוני ואיתי טוענת רבנית רבקה לוביץ' ואנחנו בפרק מספר 15 של מבקרות ברבנות, פודקאסט שמופק על ידי מרכז צדק לנשים, ארגון משפטי שנאבק על צדק ושוויון עבור נשים בכל מקום שבו חל הדין הדתי במדינת ישראל, למשל בבתי הדין הרבניים. אנחנו מדברות כאן על מה שקורה מבעד לדלתיים הסגורות של בתי הדין הרבניים, על עגונות ועל עוד אנשים שמתמודדים בהליכים בבתי הדין הרבניים וחלקם נפגעים מן ההלכה כפ אנחנו מאוד מודות לרב סקוט כהן שמקליט ועורך את הפודקאסט. אז בפרק האחרון דיברנו על טקסי חתונה שישראלים עורכים לא דרך הממסד הרבנים. נישואים אזרחיים, נישואים אורתודוקסיים מחוץ לרבנות ועוד. אני ממליצה לכל מי שעדיין לא הקשיב או הקשיב על הפרק לעשות את זה, כי הפרק ממש עושה סדר בנושא של נישואים אלטרנטיביים. עכשיו הפרק שלפנינו הוא כן במידה מסוימת המשך של הפרק הקודם. למרות שאפשר להקשיב קודם לפרק הנוכחי, כן, אל תלכו לשום מקום, אז היום אנחנו מדברות על המהות ועל המאפיינים של נישואין, בעצם קידושין, בדרך ההלכתית, ומחדדים את הייחודיות שלו בהשוואה לנישואין שאינם כוללים קידושין, כמו למשל נישואין אזרחיים. היה לנו פרק שעסק בפתרונות לבעיית ההגינות, פרק שלוש, אבל היום... אנחנו לא הולכות לדבר על פתרונות לעגונות, אנחנו רוצות לעשות זום אין ולשאול על מהות היחסים המשפטיים שנוצרים עם הנישואים היהודיים. נשמעים כל מיני היגדים מכל מיני כיוונים בנושא של הקידושין. יש ביקורת על הקידושין שיוצרים מעשה של קניין של האישה על ידי האיש שלה, נכון? הרבה פעמים אנשים אומרים אני לא הולך לרבנות כי קונים שם את הכלה, בעל קונה את הכלה, זה כל זה. עכשיו מצד שני גם אנחנו שומעים לא פעם אמירות שמתארות את טקס הקידושין כאיזשהו יסוד שיוצר קדושה בין בני הזוג, כמו שזה נשמע, קידושין קדושה. אז אנחנו נשאל מה בין הקניין לקדושה. אנחנו ננסה להתמודד עם השאלה המאתגרת הזאת, האם באמת יש קניין של האישה בקידושין? האם האיש ממש קונה את האישה בקידושין? ואם כן, מה, מה עושים עם זה? עכשיו בהמשך הפרק אנחנו נדבר עם שני אורחים ממש מעניינים. כל אחד בעל דעה שונה לחלוטין בנושא הזה. אנחנו נדבר עם הרב דוד סתיו שהוא רב היישוב שוהם והוא גם ראש ארגון צוהר. ואנחנו נדבר עם דוקטור אריאל פיקר שהוא חוקר ומרצה במכון שלום הרטמן ובמכון שכטר ובעבר הוא היה רב קיבוץ שלוחות. לפני שנתחיל אני רוצה להעיר כמה הערות. אמרנו שהקידושין כקניין זה נושא נפיץ. מצד אחד הוא גורר הרבה ביקורת על הפרקטיקה של נישואים יהודיים. כן, ואנחנו לא תמיד רוצים להעביר ביקורת על נישואים יהודיים, כי סך הכל אנחנו תופסים את זה כדבר חיובי. עכשיו, אם אנחנו נגיד שיש קניין בנישואים, יש פה סתירה מאוד עמוקה ליסודות התרבות הליברלית שבה אנחנו חיים, שהבסיס שלה היא החירות של האדם, כן, ואם אדם הוא קנוי, אז הוא לא חופשי, וזאת בעיה. יש כאן גם ביקורת פמיניסטית, שהאישה היא אדם, וכאן שהיא זכאית לחירות, ואם יש קניין של האישה, אז... אנחנו בבעיה המוסרית ובבעיה הפמיניסטית. ולכן כשאנחנו אומרות שהאישה נקנית על ידי בעלה בנישואים אנחנו לרוב נקבל שני סוגים של תגובות. אני מדברת כאן תגובות ממי שמבקש לשמר את המסורות של קידושין, ממי שההלכה חשובה לו, או המסורת חשובה לו. אז בדרך כלל או שיהיו ניסיונות להסביר שטקס הקידושין הוא לא קניין, או שהוא לא קניין במובן המקובל, וכך בעצם להגן על, על הנישואים, על ערך ליבה של התרבות היהודית או שלעיתים יגידו נכון זה סוג מסוים של קניין אבל זו דרך הניסויים שהתורה הורתה עליו ולכן אי אפשר לסטות מזה. עכשיו אנחנו ננסה להיכנס לעומק המחלוקת הזאת בין היתר באמצעות האורחים שלנו וכמובן שאנחנו קודם קצת נדבר בינינו ונגיד את ההערות שלנו. חלק מההערות שלנו שאובות ממאמר שאת כתבת רבקה מאמר על הקניין בקידושין שפורסם בהקדמות טוב, לפני שאני אכנס לנושא עצמו של קניין בקידושין, נעיר שטקס הנישואין שמתקיים היום מורכב משני שלבים, או שני אירועים שבעבר היו נפרדים. יש את טקס הקידושין, שבו הבעל אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, ומן הרגע הזה היא אסורה על כל הגברים בעולם, ודרך אגב, אם היא נפרדת מהחתן, היא צריכה בשלב הזה כבר גט. אך בני הזוג עצמם עדיין אסורים להתייחד, ויש את טקס הנישואין שכיום הוא מתרחש מיד אחרי הקידושין, בחופר בשבע ברכות, ובו הבעל מכניס את האישה אל ביתו. בחתונה זה נעשה בצורה סמלית, מן הרגע הזה היא מותרת לו. בתקופת המשנה והתלמוד הטקסים היו נפרדים, לפעמים בהפרש של שנה. היו מקיימים את טקס הקידושין, וכל אחד מן הצדדים היה חוזר לביתו. במשך שנה הם היו מתכוננים לחתונה, החתן היה שולח לכלה מתנות, משפחת הכלה הייתה מארגנת את הנדוניה, ורק אחרי שנה הבעל היה נושא את האישה וכונס אותה אל ביתו. בתקופה מאוחרת יותר שילבו בין הטקסים, והם נעשים היום שניהם ביחד בזמן טקס החתונה. ואלמנט הקניין מתרחש בחלק הראשון של הטקס במתן הטבעת לאישה. ועוד הערה, לפני שנכנסים לדברים עצמם, הקניין של האישה לא מתבצע באמצעות הכתובה. הכתובה היא לא מסמך שיוצר את הקניין, הכתובה היא בעיקר הסכם אמון שנלווה לנישואין. שטר שחכמים קבעו כדי לתת הגנה כלכלית לאישה. זה לא האקט שיוצר את הקידושין. לפעמים אנשים אומרים לי, אני רוצה לעשות טקס נישואין אבל בלי כתובה, כי חושבים שהכתובה היא הבעייתית. אז שוב נדייק, הקניין הוא מתן הטבעת, לא הכתובה, וטקס הנישואין יהודי, יהודי יהיה תקף והאישה תהיה מקודשת, גם אם משום מה אין כתובה. אז עכשיו לענייננו. כדי לענות על השאלה שלנו, מהו אופיו ומהותו של טקס הקידושין היהודי, נתחיל מן המקורות, וזה יהיה כואב. המשנה אומרת במסכת קידושין, האישה נקנית בשלוש דרכים וקונה את עצמה בשתי דרכים, נקנית בכסף, בשטר ובביאה, ובהמשך המשנה אומרת, קונה את עצמה בגט ובמיתת הבעל. המשנה אומרת לנו שהאיש קונה את האישה או בכסף או בשטר או בביאה. נסביר. אישה נקנית או מתקדשת, כפי שהגמרא והמשנה בהמשך קוראים לזה, בשלוש דרכים. או באמצעות כסף, שהבעל נותן לאישה כסף או שווה כסף, מה שאנחנו קוראים שווה פרוטה, ואומר לה שבכסף הזה היא קנויה לו או מקודשת לו. אפשרות אחרת היא שהבעל נותן לאישה שטר, ובו נכתב שהיא קנויה או מתקדשת לו. או בביאה, שני עדים רואים שהבעל והאישה מתייחדים על דעת זה שקיום היחסים שלהם הוא עצם הקידושין. והיום מקובל תמיד לקדש בכסף, כלומר בטבעת, כאשר החתן אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. ולא ניכנס כאן לשאלה מה קורה אם שני אנשים מקיימים יחסים, בלי שהתכוונו שזה יקדש את האישה. אז כאן אני חייבת לספר סיפור מצחיק שקורה כשרבנים מחתנים. אני ראיתי את זה בלייב גם, שבעלי אומר לחתן, אתה עכשיו תגיד, הוא מכין אותו לפני כן, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל, אבל הוא יודע שהחתן לא יזכור ונורא יתרגש, אז הוא אומר לו תחזור אחריי, הרי את, הוא אומר הרי את מקודשת, ואז בעלי אומר לו ואתה מכניס את המילה לי, כי אני לא יכול להגיד לי, כי בטעות <laughs> הוא יכול לקדש, <laughs> זה קורה כמה פעמים שהוא אומר לו הרי את, והוא אומר הרי את מקודשת ואז הוא מחכה שהוא יגיד את הלי, אבל החתן כל כך מתרגש, ואז הרב אומר לו, תגיד לי, ואז הוא צועק, תגיד לי, הוא אומר, לא, אתה תגיד לי, הוא <laughs> אומר, אתה תגיד לי, <laughs> בדרך כלל החתן הוא האחרון שמבין שיש פה משהו מאוד מצחיק, הבדיחה על חשבונו כמובן. אוקיי, okay, אז נחזור לענייננו. הגמרא מונה כל מיני סוגים של אמירות שגורמות למעשה הקידושין לתפוס. לא כל דבר שהבעל יגיד לאישה יגרום לקידושין הזה לחול. אם חתן נותן לאישה טבעת ואומר לה, הרי את אהובה שלי, הרי את אישה יפה, הרי לך טבעת ועשי בזה מה שתרצי, זה לא יגרום לה להיות מקודשת. אבל הגמרא אומרת לנו שאם הוא יגיד לה בלשון, הרי את קנויה לי, זה יועיל, והיא תהיה מקודשת. זה לא אני אמרתי, זה הגמרא אומרת. המשך המשנה במסכת קידושין מדברת גם על סוגי קניין אחרים, והם מסודרים לפי סדר חשיבות יורד. אישה, אחרי זה יש עבד עברי, ועמה עברייה, אחרי זה עבד כנעני, אחרי זה בהמה, ואחרי זה נכסים. לכל אחת מחמש הקטגוריות הללו מוקדשת משנה שמבהירה מהם דרכי הקניין ודרכי ההשתחררות של הקניין מן הבעלים. אז איך אישה על פי המשנה יוצאת, משתחררת מן המצב הקנייני שלה? המשנה אומרת לנו, מה שכבר אמרתי למעלה, היא קונה את עצמה בגט ובמיטת הבעל. כלומר אישה תשתחרר מן הקניין, מן הקידושין שלה, או אם הבעל ייתן לה גט, או אם ימות הבעל והיא תתעלמן. צריך לשים לב, כמו שאת כבר הזכרת, שאחרי שהמשנה דיברה על קניין של אישה ועבד ובהמה, כבר בפרק ב' של מסכת קידושין, היא משתמשת במושג קידושין ולא קניין. ואחר כך גם הגמרא מעדיפה את המושג קידושין. בכל הנוגע לנשים. ויש כאלה שהם ביקשו ללמוד מזה שכבר לחז"ל היה לא כל כך נוח להשתמש במושג קניין. אבל יחד עם זאת, יחד עם זאת שלחז"ל לא כל כך היה נוח להשתמש במושג קניין, אז יש כל מיני הלכות, עוד מהגמרא, שממחישות שלמרות שמשתמשים במושג קידושין, המהות היא עדיין קניינית. ואנחנו נביא דוגמה. הגמרא במסכת כתובות שואלת מה הדין של אישה מקודשת, אישה שמישהו קידש אותה ועדיין לא התחתן איתה, זאת אומרת היו קידושין ואז היא חלתה ועדיין לא היו הנישואין, היה רק החלק הראשון, זאת אומרת הוא נתן לה טבעת, אמר לה הרי את מקודשת לי ועדיין לא נשא אותה. אז השאלה של הגמרא זה אם הבעל יכול לגרש את האישה הזאת בלי לשלם לכתובה. אוקיי? Okay? זאת אומרת שהוא, אם הוא צריך לקחת אחריות על האישה הזאת שחלתה או לא. ועל זה הגמרא עונה, הוא חייב לקחת עליה אחריות. אם הוא מגרש אותה הוא חייב לתת לה כתובה, משום שהיא כבר קנויה לו. היא קנויה לו מהקידושין. לכן, ברגע שהוא קנה אותה, זו הפכה להיות בעיה שלו. המחלה שלה זו בעיה שלו. והגמרא אומרת שזה דומה למקרה של, קוראת לזה, נסתחפה שדהו. מה הכוונה? אדם קנה שדה והיה לו מזל רע, מזג האוויר היה לו טוב והשדה נסתחף, כלומר הוא נסחף עם הזרם ונהיה גרוע, שדה גרוע, ערך הנדל"ן ירד וזה יכול לקרות לכל אחד, זה עניין של מזל אז התעשויות מסבירים שככה אני מצטטת שהאישה היא שדה של הבעל ואין הבעל שדה שלה ובאותו מקום גם תוספות הראש אומרים, אני שוב מצטטת, נסתכפה שדהו, דאישה קניין כספו של האיש, כמו עבדו, שורו וחמורו, ותלויה במזלו. ואני אביא גם את הרשב"א, שאומר את הדברים המפורשים הבאים, שוב ציטוט, דאישה זו קנויה היא אצל הבעל. וזה דברים די קשים לנו. ואני חושבת שמי שטוען, ורבים טוענים, שאין בכלל על עניין של קניין בקידושין, אז נראה לי שההוכחה... בעצם חלה עליהם כדי להוכיח שהם צודקים. כי מקראות המפורשים שאנחנו מביאות כאן מראים שהמקורות היהודים התייחסו לאישה המקודשת כאל קניינו של האיש. רבקה, כמו שאני הזכרתי קודם, את כתבת מאמר על הנושא הזה של קניין בנישואין, והמאמר פורסם בכתב העת הקדמות ל"א. אנחנו גם נכניס בדף של הפודקאסט קישור למאמר. אז בואי תגידי רגע מה, מה את מצאת, מה היו המסקנות שלך במאמר הזה. אוקיי, okay, אז אחרי שהייתי מתוסכלת הרבה שנים מנושא הקניין, הלכתי ובדקתי את העמדות השונות של המקורות והפוסקים בנושא. אז נעשה כאן סדר. קודם כל נתחיל מזה שיש רבים, ביניהם רבנים, שמודעים לזה שיש כאן קניין, וזה לא מטריד אותם. אחד הרבנים, אני מכירה אישית, הוא תלמיד חכם וידיד שלי, והוא אומר, אישה היא קנויה לבעלה באותו מובן שעבד קנוי, וככה זה וזהו. אז עכשיו אני לא מתייחסת לכאלו בגלל שאני לא יכולה להתמודד עם זה שמישהו אומר לי דבר כזה. אז אני עכשיו מדברת על האנשים שזה מטריד אותם והם לא חושבים שאישה היא קניין. אז יש שתי שיטות בעניין. שיטה אחת טוענת שיש קניין אבל הקניין הוא בכלל לא על האישה. הקניין הוא על גמירות הדעת של הקידושין. זה, זה מה שבדרך כלל אומרים לנו. ואז מה הם יגידו? ככה עושים חוזה בטקס דתי. הרב רצון הרוסי למשל אומר, כמו כן קניין האישה אינו חלילה קניין גופה שהיא שייכת לו ובבעלותו, כמו שקונים נכס, שהנכס הופך להיות בבעלות הקונה, אלא הקניין הוא קשר משפטי מחייב. הרב אליעזר מלמד כותב כריתת הברית בין החתן והכלה נעשית על פי התורה בקניין קידושין מעשה קניין שנותן ביטוי ממשי ומחייב לאהבה ולחלומות שנרקמו בליבם של בני הזוג וכמו שכל שינוי במעמד של אדם או חפץ נעשה על ידי מעשה קניין כך גם החתונה והמעבר של אישה ממעמד של פנויה למעמד של אשת איש נעשית על ידי קניין והקניין הזה נקרא קידושין משום שעל ידו הכלה מתייחדת ומתקדשת לבעלה לדעתי השיטה הזאת שטוענת שהקניין הוא רק על גמירות דעת ואין בו קניין על האישה ממש, היא פשוט עומדת על קירי תרנגולות כי היא סותרת מקראות מפורשים שראינו מקודם ושאנחנו מביאות כאן. זה פשוט נשמע לי אפולוגטיקה וניסיון די עלוב לתרץ משהו שמאוד לא נעים לנו. גישה שנייה יותר רצינית בעיניי, ואני אציין כאן את פרופסור יהודית האופטמן שכתבה על הנושא, ואת הרב דוד ביגמן ממעלה גלבוע שגם כתב על הנושא. הם אומרים שבאמת כן היה קניין ויש קניין, אבל האלמנט הקנייני הולך ופוחת עם הדורות. והם יגידו דבר כזה: בתקופה הקדומה ובמציאות של העולם הקדום קנו את האישה ממש. משפחת החתן גם ביהדות וגם בכל שאר העולם, שילמה מוהר לאבי הכלה, והאישה הייתה כמו חפץ. אבל הדבר הזה השתנה והתחלף במשך הדורות. חלופת הכספים כבר לא נעשית היום בין הבעל לבין אבי הכלה, כאילו שהאישה היא חפץ, אלא בין הבעל לאישה עצמה. הכסף הוא לא על הקניין, אלא מועבר כהבטחה לאישה בכתובה. והכסף של הטבעת נשאר כמשהו סמלי, שאין לו כמעט משמעות קניינית. הם מוכיחים את אבריהם גם מן השפה שהמשנה והגמרא משתמשים בה, מה שאת כבר ציינת קודם לכן, שבהתחלה מדברים על קניין ואחר כך מדברים על קידושין. אבל רגע, תסבירי, איך הם אומרים שאין כאן קניין או שהקניין הוא רק סמלי? זה לא, זו עובדה שהאישה אסורה על כל העולם ברגע שהיא מתקדשת, וזו עובדה שהיא לא יכולה להתגרש ממנו על פי רצונה, וזה מוכיח באופן מובהק שהיא לא ברשות עצמה. זה בעצם חוזר לדברי המשנה, שאישה משתחררת רק בגטו במיטת הבעל, ואז אנחנו חוזרים לקניין. נכון, נכון מאוד, ולכן לפי דעתי הם טועים במחשבה שאין היום קניין. כי מה זה עוזר לי אם הקניין הולך ופוחת במרכאות? אם אין שינוי ביכולת של האישה לקבוע את גורל חייה והבעל ממשיך להיות בעל הכוח למנוע ממנה שחרור מן הנישואין. אבל אני רוצה לדייק ולחדד מהו אותו קניין של האישה. האישה גם לדעתי היא לא באמת ממש חפץ, או לפחות אפשר להסביר את זה אחרת. מן המקורות היותר מאוחרים עולה שהבעל לא קונה אותה כמו עבד, אלא קונה את הזכות ליחסי אישות איתה. מדובר בקניין מאוד ייחודי, קניין על המיניות שלה או על הזכות למיניות שלה שאפשר להסביר ולומר שיש לו אופי שלילי, שהמיניות שלה פשוט נאסרת על אחרים עד שהוא יחליט לשחרר אותה ואם הוא לא מסכים לתת אות וסימן המיניות שלה לעולם תישאר אצלו. אבל זה באמת לא רק אופי שלילי, כי צריך להבין שהמיניות שלה כעת משועבדת לבעל, היא לא רק משועבדת לו, היא גם שייכת לו. אני חושבת שזה משהו שאנחנו לא מסוגלים בכלל לתפוס במחשבה שלנו, שיש למישהו זכות בגוף של מישהו אחר, וקשה לנו להבין את כל הנושא. התודעה שלנו היא כל כך שונה ממה שהיה בעבר. אני אביא דוגמה את דברי הרמב״ם, שהוא אומר: אם אישה נודרת לא לקיים עם בעלי יחסי האישות השבועה שלה לא תופסת בכלל, הוא אפילו לא צריך להפר את הנדר שלה, אנחנו יודעים שבעל יכול להפר את נדרי אשתו, הוא לא צריך להפר את הנדר שלה, כי אומר הרמב״ם, למה זה דומה לאוסר פירות חברו על בעל הפירות? המיניות של האישה היא בכלל לא שלה לנדור עליו, אין לה זכות בכלל לנדור עליו. המיניות שלה היא בבחינת פירות ששייכים לבעל הפירות שהוא הבעל שלה ורק הוא יכול להגיד אם הוא רוצה להשתמש במיניות או לא. הרעיון הזה מתואם לחלוטין עם זה שהרמב״ם מביא רשימה של דברים שהבעל מחויב לאשתו בכתובה וזה מתקיים עם הנישואין שאירה, כסותה, עונתה, פדיון, רפואתה ועוד ועוד. אז אמרנו שהוא חייב לעונה, עונה זה יחסי אישות אבל מה החובה של אשתו כלפיו? זו שאלה שהטרידה אותי הרבה זמן בעבר. והתשובה היא, בלתי נתפסת לאוזן שלנו, התשובה היא שהיא לא מחויבת לו, אלא היא משועבדת לו ליחסי אישות. כלומר, היא לא חייבת לו את זה כמו חיוב של בן אדם לחברו, אלא עצם הקידושין שלה אליו יוצרת שיעבוד שלה בתחום הזה, וזאת הייתה התפיסה של חכמינו. זה בעצם כמו עבד אבל רק בתחום של מיניות. העבד לא חייב שום דבר לאדון, האדון חייב לעבד כל מיני דברים, כי העבד משועבד לאדון, אין לו זכות לרצון משלו, הוא משועבד לעשות את רצון אדוניו. היהדות גם שמה הגבלות על זכות האדון, מה הוא יכול לדרוש מן העבד. אז אנחנו אומרים שהאדון לא יכול לדרוש כל דבר, הוא לא יכול להרוג אותו, הוא לא יכול לפגוע בו, הוא לא יכול להוציא לו עבר. אותו דבר לגבי גם אישה נשואה, הבעל לא יכול לעשות כל דבר שהוא רוצה בגוף שלה. אבל זה כן שלא, והיא לא חייבת לו יחסי מין כי היא פשוט משועבדת לו, וזה שייך לו. אני חושבת שזאת הייתה תפיסת העולם שלהם, ודרך אגב, בגלל זה אין תפיסה שיכול להיות עונש של בעל את אשתו. אנחנו אחר כך נשמע את הדברים של הרב סתיו, והוא יסתור את הדבר הזה, אבל אני עומדת עדיין על דעתי. ביהדות... אין תפיסה שהבעל לא, לא זכאי לאנוס את אשתו, זה לא בסדר אם הוא יאנוס, זה נו נו נו, זה כמו אסור להתעלל, אסור לאנוס, אסור לעשות כל מיני דברים, והיא יכולה לזעוק לעזרה ולדרוש להתגרש, אבל בעיקרון היא משועבדת לו ויש לו כאילו את הזכות הבסיסית לעשות כל מה שהוא רוצה. הדברים האלו הם מאוד קשים אבל אני, אני אביא לך פה שני ציטוטים שאי אפשר להתווכח איתם אחד זה המעריץ שאומר את זה באופן בוטה וישיר אבל האישה לא התחייבה כלום לבעל אלא גופה עצמה הקנתה לו על תנאי שיזון אותה זה ההסכם שיש בין בעל ואישה ואם זה מזכיר לך משהו אחר אז זה באמת לא נעים לשמוע את זה האישה מקנה לבעל את גופה תמורת הבטחתו שיפרנס אותה. והנציב אומר לנו, אני לוקחת קטע מנציב שזה מוכר, מה שאין כן באישה שהיא קנויה לו, היא מחויבת להיזקק בכל עת שירצה, ואם אינה מזדקקת לו ברצון, יכול לקופה כמו שהאדון כופה שפחתו לעשות מלאכתו. כן. בואי נדבר גם על ימינו. חשוב להדגיש שלמרות אנחנו. שהגמרה ביקשה לשנות את הלשון של קניין לקידושין, ואת ציטטת כל מיני מקורות מראשונים וכולי. זה לא משהו שהיה פעם, כן? המושג קניין עדיין משמש בימינו גם בפסקי דין עדכניים של בית הדין הרבני. אני אביא דוגמה. בפסק דין משנת 2014 בבית הדין האזורי בחיפה, זה דווקא פסק דין מאוד חיובי, מאוד uh, חשוב, כי שם בעצם בית הדין השתמש על טענת מקח טעות בקידושין והוא ביטל קידושין של אישה עגונה. פסק דין שאנחנו מעודדות שיהיו כאלה. אז שם הרב מימון נהרי הוא מתייחס לקניין שבקידושין כקניין ממשי, הוא לא מתייחס לזה כאל משהו סמלי, מה הוא בעצם עושה שם. אז כמו שאמרתי, בית הדין הסתמך שם על הטענה של מקח טעות בקידושין. כלומר שמעשה הקידושין נעשה בטעות ולכן הוא לא תפס. כי האישה לא ידעה כל מיני דברים על הבעל ואילו היא ידעה היא לא הייתה נישאת לו. ואז הרב נהרי שואל את השאלה הבאה. איך בעצם אישה יכולה לטעון מקח טעות? הרי היא בעצמה המקח. קשה להאמין, ניצן, קשה להאמין שזה כתוב. אליך. כן, והוא, והוא מביא את השאלה הזאת, אבל דווקא כאילו בסופו של דבר להגיע לאיזשהו עניין לטובת האישה, אבל השאלה הזאת עולה. הוא מביא אז לחיזוק הדעה הזאת שהאישה היא הקניין, היא, היא המקח. הוא מביא את דת הרן, אחד הראשונים, שהוא קובע... שבזמן הקידושין אישה נדרשת לבטל את דעתה עד כדי כך שהיא צריכה להפוך את עצמה להפקר כדי שקניין הקידושין יחול, כאילו ממש להפקיר את עצמה במחשבה שלה. אני אצטט אולי את דברי הר"ן: אלא כיוון שהתורה אמרה כי ייקח איש אישה ולא אמרה כי אישה לאיש, אלא מכיוון שהיא מסכמת לקידושי האיש, היא מבטלת דעתה או רצונה. והבעל מכנסה לרשותו, אי לכך אין אנו דנין בקידושין מצד האישה אלא מצד הבעל. והרב נהרי ממשיך בפסק הדין ובעצם הוא מיישב את זה וטוען שלמרות דברי הר"ן ולמרות שהיא עצמה הקניין אז בעצם יש לה חלק פעיל בקניין. אמנם היא הקניין אבל יש לה חלק פעיל בקניין. החלק הפעיל הוא עצם ביטול דעתה. אוקיי? כאילו בזה שהיא מבטלת את דעתה ומפקירה את עצמה, אז היא חלק פעיל, ואז לכן כן צריך את הרצון שלה. בעצם הוא אומר שאישה היא שותפה במעשה הקניין שלה, בעצם הפעולה האקטיבית לבטל את עצמה ולהפוך את עצמה להפקר, וכך היא גורמת שהקניין של הבעל יחול עליה. סיפרה לי ידידה, דוקטור חנה פנחסי, שהיא יודעת ממקור ראשון, שזה חלק מהדרכת כלות היום בעולם החרדי. זה מועבר כהוראה הלכתית ממש. שכלה צריכה לעשות את עצמה כקרקע עולם ולבטל את עצמה כמו הפקר בלילה הראשון כדי שהקניין של בעלה יחול עליה. עכשיו לפני שנעבור לדבר עם האורחים שלנו אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו עוסקות בנושא של קניין באופן נפרד לכאורה מנושא הגינות. דיברנו בפרקים הראשונים על עגונות ועל פתרונות עבורן. אז מצד אחד הביטוי הקשה ביותר של קניין הוא עגונות ואילולא הסיפור של העגונות, שכל אישה יכולה להיות עגונה, ייתכן שהיינו מתעלמות מנושא הקניין בקידושין ומשלימות איתו. אבל מצד שני, גם בנפרד מבעיית העגונות, יש פה סוגיה עקרונית מוסרית שצריך להתמודד איתה, והיא שדרך הנישואין שלנו נעשית באמצעות אקט של קניין של אישה, או אם נהיה מדויקות, קניין של מיניות של האישה. ועכשיו אנחנו רוצות לדבר עם הרב דוד סתיו, רב היישוב של שוהם וראש ארגון צוהר, כדי לשמוע עמדה שונה ממה שאנחנו מביעות כאן. שלום, הרב סתיו. שלום, שלום. את כבר יודעת שזו עמדה שונה. אני יודעת שזו עמדה, עמדה שונה, פה. ואני אסביר לך למה. אנחנו כאן בפרק הבאנו מקורות שמלמדים על זה שיש קניין בקידושין, והקניין הזה הוא ממשי, לא רק קניין על גמירות דעת של הצדדים להתחתן. וזה מאוד מטריד, גם בגלל הרעיון הקשה של החפצת האישה וגם בגלל ההגבלה שיש על אישה נשואה שהיא לא יכולה להשתחרר מבעלה בלי גט. אנחנו נשמע בהמשך, אני כבר אומרת לך, את דוקטור אריאל פיקר שסבור כמונו שיש קניין שזה שלילי ולפי דעתו אפשר ליצור מערכת זוגית דתית אחרת נישואי בני נוח. אני יודעת כי למדתי אצלך בקורס לטוענות רבניות שניהלת בבר אילן, שאתה סבור שאין ולא היה רב, אני מצטטת אותך, ממשה רבנו ועד היום שחושב שקונים את האישה. אז בבקשה, תסביר לנו מה בעצם לדעתך הוא טקס הקידושים, ולמה אי אפשר להמציא פשוט שיטה חדשה של נישואים וקידושים בלי אלמנט של הקניין. טוב, בואו רק נעשה סדר. אמרתי, כמו שאמרת, כמו שאת זוכרת טוב, בקורס בבר אילן, שמעולם לא היה רב שחושב שהאישה קנויה לבעל במובן הזה שהיא כמו עבד שהוא יכול לעשות בה כרצונו, שהיא עוד חפץ אה, מרכושו או מתשמישיו. לא היה, אין ולא יהיה רב כזה בעולם. אין דבר כזה. יתר על כן, אפילו בדברים שבהם יש מחויבויות, שלכאורה נוצרות כתוצאה מקניין הקידושין, אפילו בזה, למשל נניח השעבוד לחיי אישות וכדומה, בניגוד לחוק האנגלי או לחוקים אחרים שהיו רווחים בעולם המערבי הנאור עד לפני חמישים שנה, בתורת ישראל היה איסור חמור לקיים יחסי אישות בכפייה בניגוד למערכות משפט אחרות. הרי לא היה עולה על הדעת שאם היה מדובר בדבר שהוא חפץ של האדם, שאדם לא יוכל לעשות בו כרצונו. אדם מעולם לא יכול היה להגיד לאשתו ללכת לעשות דברים שהם מנוגדים להסכם הבסיסי שעל, שעל בסיסו נכרתה הברית ביניהם. עכשיו, מה זה כן טקס הקידושין, ואחר כך האם יש חלופות לטקס הקידושין? טקס הקידושין, המילה קניין במקרא פירושו של דבר יצירה. קונה שמיים וארץ, קונה שמיים וארץ. אלוקים לא עושה מעשה קניין בעולם, אלוקים יוצר את העולם. כשאנחנו, כשאיש עושה קניין, פירושו של דבר, אלוקים, האדם יוצר מציאות חדשה. זו הייתה איזו טעות פרודיאנית. אוקיי, okay, בסדר גמור. בגיל שלי מותר לי לעשות טעויות חמורות יותר. אני רוצה כאן. לחדד, הרי מהי ההבחנה הגדולה, כפי שכותב הרמב״ם, בין תורת ישראל לבין משפטי האומות. בשום מקום הרמב״ם לא טורח לומר לנו מה היה המצב לפני תורה ואחרי תורה. קשר בין איש ואישה, ואפילו קשר של נישואין בין איש ואישה, זה לא המצאה של תורת ישראל. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, מציאות של נישואין גם הייתה קיימת באומות העולם, וגם התורה מכירה בכך. אמרינה אחותי את למען יתבלי בעבורך וחייתה נפשי בגללך, אפילו המצרים מכבדים את מוסד הנישואין, לכן הם, הם לא כל כך מכבדים את מוסד הרצח, לכן יהרגו את אברהם, אבל הם לא ייקחו את אשתו בעל כוחו. מוסד הנישואין הוא לא המצאה יהודית. המוסד, ההמצאה היהודית היא המצאה של הקידושין, אומר לנו הרמב״ם. מהו בעצם המוסד הזה? המוסד הזה מבקש בעצם לבוא ולומר, איש ואישה מביעים בעשותם את מעשה, את המעשה המשפטי שנקרא קניין, הם מביעים את זה שהם מתחייבים למשהו חדש. נוצרת איזושהי שותפות חדשה, איזושהי יצירה חדשה בין האיש ובין האישה. עכשיו, האם יש טקסים אלטרנטיביים? אני מדבר בעולם ההלכה. לפי הרמב״ם אין טקס כזה, אבל לפי הרמב״ן, כן, לפי הרמב״ן והרייבד, יש אפשרות ליצור מוסד שנקרא פילגשות, שהוא נישואים ללא קידושין. זה לא נישואים, זה... סוג של חיים, מה שאנחנו קוראים בחברה הישראלית ידועה בציבור, אבל כמו שאומר לנו הרמב״ם, בזה אנחנו מפספסים ומאבדים את כל מוסד הקידושין. תסביר לנו מה, מה טוב בלהיות בקידושין. כי אני עשיתי חשבון שאם את לא מתחתנת, אין לך הגינות, סרבנות, חליצה, עיבום וממזרות. אז אני רוצה להבין ממך, ואנחנו מביאים אותך פה בתור הקול השמרני, כי אני כבר אומרת לך שאנחנו לפני כן נדבר על uh, בכיוון אחר. אבל אני רוצה לשמוע ממך, למה זה טוב להתחתן כדת משה וישראל? קודם כל, בואו נסכים שזה די משעשע להביא אותי בפסיפס הפוליטי בישראל, להביא אותי כקול השמרני, זה בהחלט, <laughs> בהחלט מחמיא לי. <laughs> אבל uh, Having said that, אני רוצה להגיד משהו uh, בזכות המוסד הזה שנקרא קידושין. תראו, אני יודע שבחוגים מסוימים, התפיסה של מוסד המשפחה יכולה להיתפס כמו כל קשר של שני אנשים שהחליטו לבנות איזושהי שותפות מסוימת בכל מיני תחומים כלכליים, אישותיים, והמוסד הזה הוא מוסד מקרי, שיש בו איזשהו שיתוף אינטרסים של איש ואישה, וממילא, כמו כל שותפות, כל אחד מהשותפים רשאי לשבור אותה בכל הזדמנות שנקראת לו ההלכה הבסיסית של הרמב״ם בהלכות שותפות. זה שכל שותף יכול להחליט חד צדדית שהוא רוצה לפרק את השותפות. ובעצם האלטרנטיבה למה שאני מציע היא מבנה השותפות המסחרי שקיים בעולם ההלכה. אני בדיוק את זה טוען שלא כך. למדתי ככה מהרב שגר ששאל, וזה קשור לשאלה שאת רמזת עליה, או לא רמזת, אמרת אותה לפני כן, לגבי העובדה של החשש של סרבנות הגט, והעובדה שהאיש מקדש את האישה ולא להפך. למדתי מהרב שגר את הדבר הבא. הרי השאלה הזאת נשאלה כבר על ידי הגמרא במסכת קידושין. מפני מה אמרה התורה, כי ייקח איש אישה, ולא כי תיקח אישה איש. הרי זאת לא שאלה שנוצרה במאה ה-20 או במאה ה-21, כבר חז"ל שאלו את השאלה, באמת, למה טקס הקידושין הוא טקס שנעשה בצורה חד צדדית? כלומר, זאת לא איזושהי תאונת עבודה שקרתה לנו בדרך. אומר הרב שגר, איך צריך לקרוא את דברי הגמרא? מפני מה אמרה התורה כי ייקח איש אישה, ולא כי תיקח אישה איש. האיש. אומרת הגמרא, שדרך האיש לחזר אחר אבידתו. מה זאת אומרת לחזר אחר אבידתו? התפיסה הבסיסית שעומדת מאחורי הזוגיות, כפי שהמקרא רואה אותה, היא שלא מדובר על יצירת שותפות, אלא מדובר על יצירת צלם אלוקים אחד משותף. יש כאן ישות אחת שמתחברת. והישות הזאת שמתחברת כמו בסיפור המקראי הקדום של האיש שנרדם וחותכים ממנו את הצלע וכולי, טקס הקידושין הוא סוג של טקס של חיזור. דרך האיש לחזר אחר אבידתו. יש כאן איזשהו מהלך שעניינו להוביל להכרה שיש כאן איזושהי זוגיות שכבר 40 יום קודם מיצירת טבלעד אמרנו בת פלוני לפלוני. אלא מה? בצדק את רבקה וחברותייך מעוררות שאלות מאוד קשות, שאני מזדהה איתן, על המצוקות שנגרמו בעקבות התפיסה האידאית המשפטית הזאת. אלא שכאן הוויכוח בינינו. התשובה האחת היא, בואו נפרק את המסגרת הזאת ונקים מסגרת אלטרנטיבית. התשובה שלי לעניין הזה, המסגרת של התורה היא מסגרת קדושה. היא משקפת את האידיאל של הזוגיות. בואו נייצר את כל הפתרונות, הסכמים כאלה, הסכמים אחרים, כדי שהמנוולים שרוצים לנצל את תפיסת העולם של התורה לרעה, כדי שהמנוולים האלה ישבו בבית סוהר או בצינוק, או שמראש לא יתחתנו עם אנשים כאלה. אבל לא בגלל זה אני אגרום לכל עם ישראל להחמיץ את החוויה הזאת של הקדושה, של קדושת המשפחה. עד כאן דבריי. עד כאן. תודה רבה רבה, ואנחנו שמחות שהערכנו אותך. חן חן, שלום שלום. שלום. הרב סתיו בעצם העיר שהמערכת שבה גבר מקדש אישה ולא הפוך היא לא מקרית. זה היה רצון התורה ואני רוצה להטיל בזה ספק ולהגיד נכון זה לא היה מקרי זה נוצר בעולם פטריארכלי בכל הדתות זאת הייתה המציאות זה באמת לא מקרי. אני רוצה להפריד בין היסוד הזמני שתלוי בנסיבות שבאמת לדעתי ולדעתנו בעצם זו הסיבה שככה מוסד הזה יתגלגל, להיות כזה שהאישה נקנית, לבין היסוד של הקדושה והקשר והשותפות בין איש לאשתו, שגם אם נסיר ממנו את היסוד הפטריארכלי שנוצר בגלל שזאת הייתה המציאות, הקדושה לא, לא סרה ממנו. זאת דעתי, אולי גם דוקטור אריאל פיקר שמצטרף אלינו עכשיו, נשמע מה העמדה שלו בדברים האלה. דוקטור אריאל פיקר הוא חוקר ומרצה במכון שלום הרטמן ובמכון שכטר ובעבר רב קיבוץ שלוחות ואנחנו רוצות לשאול אותך על התפיסה שלך לגבי המוסריות של הקידושין והקניין כפי שהם נעשים היום וגם על הרעיון שאתה גיבשת שמכונה נישואי בני נוח נשמח לשמוע את העמדה שלך כן אז אכן אני חושב שהבעיה העמוקה בנישואין כדת משה וישראל היא לא רק עצם הבעייתיות של היכולת לצאת מנישואים כאלה וחוסר השוויון, אנחנו מוצאים ב, ב, בענייני גט, כן? שבעצם האיש מברשת האישה ולכן צריך את רצונו ואת הסכמתו, ואנחנו מכירים את כל הבעייתיות הכרוכה בכך. הבעייתיות הזאת, כמו שאמר הרב סתיו קודם, שבעצם נגרמת על ידי מנוולים, ואני מסכים איתו בעניין הזה, היא מבטאת משהו הרבה יותר עמוק. והיא מבטאת את חוסר השוויון בעצם הנישואין. כי מהם מה הנישואין כדת משה וישראל? יתר דיוק החלק של הקידושין, זה הדבר המרכזי, זה, זהו קניין שהאיש קונה את האישה, והאישה נקנית לאיש. לא נעריך פה בדיוק במשמעות של הקניין הזה, רבקה כתבה על זה מאמר שלם וחשוב, אבל איך שלא נפרש את העניין הזה, יש רק צד אחד שיוצר את חלות הקידושין על הצד השני, והוא הגבר היוצר את החלות, חלות הקידושין על האישה. האישה איננה יוצרת חלות קידושין על הגבר, והביטוי הכי מובהק לכך הוא שברגע שאישה נישאת לגבר, היא לא יכולה להתחתן עם גבר אחר, היא יש את אישה. אבל על פי התורה, גבר שנשא אישה איננו משנה את הסטטוס ההלכתי שלו, והוא יכול לשאת גם אישה נוספת. נכון שבמשך הדורות חכמים עשו את זה, אם זה חרם דה רבנו גרשום או שבועה או כל דבר אחר, אבל היכולת ליצור קניין קידושין על אישה נוספת עדיין קיים ועומד, כן? לו יצויר שאדם יעבור על חרם דה רבנו גרשום ויקדש אישה שנייה, היא תצטרך גט כדי לצאת ממנו. אז מה שאנחנו בעצם רואים זה שעצם הקידושין, הקידושין אינם שוויוניים, והתוצאה של כך היא שכיוון שהאיש הוא זה שקידש, אז האיש הוא זה שצריך לגרש, ופה כמובן אנחנו נכנסים לסבך של בעיות, כי בדרך כלל בקידושין אין בעיות, כולם שמחים ומאושרים ולא כל כך שמים לב לטקס ולטקסט של הטקס והכל שמח ויפה, כן? אבל הבעיה מתעוררת, התוצאה היא שהאישה הזאת מקודשת לאיש ורק הוא יכול לשחרר אותה מהקידושים האלה, ואפילו אם נכפה עליו, כן? עדיין הוא יצטרך להיות זה שמגרש, אי אפשר לשחרר את האישה, בית דין לא יכול לשחרר את האישה מן הקידושין, אלא באמת במקרים של מקח טעות וכדומה, שהקידושין לא חלו, אבל ברוב המקרים שבהם יש איזשהו סכסוך והקידושין היו תקפים לחלוטין, כי באמת היה רצון משני הצדדים, האישה הסכימה להתקדש, הרי שכדי שהיא תוכל לצאת מהקידושים האלו, מהנישואים האלה, היא צריכה את רצון הבעל לגירושים. אז זהו אי שוויון. עכשיו, צודק הרב סתיו, כלומר, עכשיו אני חושב שכבר זה בעייתי, אבל לו בעבר, ‫לו במשך המאה השנים האחרונות, היו רבנים פותרים את כל הבעיות שנוצרות, כתוצאה מחוסר השוויון, ויוצרים מצב שבו לא תהיה אישה אחת בעולם, או אפילו גבר אחד, שהוא מסורב או מסורבת גט, אלא כל מקרה שיגיע לבית הדין, ובו מספיק שצד אחד היה רוצה את הגיבושין, בית הדין היה מייצר מצב הלכתי שבו הזוג הזה נפרד, נפרד כדת משה וישראל, כן? על ידי גט. לו זה היה המצב, בעצם לא היינו נכנסים לכל העניין, כי חוסר השוויון היה בעינינו יותר חוסר שוויון סימבולי. אבל מה לעשות שרבנים לא הלכו בכיוון הזה? ולא רק שלא פתרו את הבעיות, אפילו העצימו את הבעייתיות בגירושין במקרים מסובכים, קצת יותר מסובכים מהמקרים הרגילים, ולכן נוצרה הבנה יותר עמוקה שמדובר באמת במעשה שהוא לא שוויוני. קשה מאוד להחזיר את הגלגל הזה אחורה או לבטל לחלוטין את המחשבה הזאת שמנקרת בראשם של גברים ונשים שמתקשים מבחינה מוסרית וערכית. לראות את הנישואים המקודשים שלהם כדבר שאיננו שוויוני, שאיננו ברית בין שווים, כן, שהרב סתיו דיבר כל כך יפה על והיו לבשר אחד, וצלם אלוהים וכולי, אבל אם זה ככה זה צריך להיות שוויוני. הייתי רוצה לקדם אותך לעניין של בני נוח, את הרעיון הזה שאפשר לעשות נישואים, גם דתיים יכולים לעשות, שאין בהם את האלמנט של קניין. כן, אז מסורת חז"ל עיצבה ואפשר לומר יצרה במידה רבה מערכת שנקראת שבע, שבע מצוות בני נוח ובמסכת סנהדרין יש דפים על דפים של דיונים הלכתיים שהם יותר פנטזיה, כן? שהחכמים מדמיינים מה הם הדינים התקפים לגבי בני נוח בינם לבין עצמם ואחד הדינים שהם עוסקים בהם כיוון שדיני עריות תקפים גם לגבי בני נוח אז צריך להחליט מבחינת ההלכה היהודית ‫מהם מה נישואין ומהם גירושין של בני נוח? והתלמוד במסכת סנהדרין מחפש מקור להלכה הזאת של קידושין של בני נוער, ‫ואומר, הנה המקור. המקור הוא שכתוב בתורה בפרק ב' בבראשית, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ‫ודבק באשתו והיו לבשר אחד. דורשים חז"ל, ‫ודבק באשתו ולא באשת חברו. עכשיו שימו לב כמה יפה הדרשה הזאת וכמה הדרשה הזאת היא הפוכה לחלוטין מהמקור ההלכתי של קידושין כדת משה וישראל כי מה, מהו המקור ההלכתי של קידושין כדת משה וישראל? כי ייקח איש אישה וכולי, יש איזה כמה פסוקים כאלה, כן? ואחר כך נתן לה ספר כריתות, האיש לוקח את האישה, זה ההלכה של בני ישראל, ההלכה של בני נוח זה האיש דבק באשתו מה שמעניין הוא שההלכה של בני נוער לגבי נישואין וגירושין, על פי ההלכה היהודית, כי אנחנו אומרים משהו אודות אחרים, כן? כי שהקידושין הללו אינן קידושי קניין, אין כאן לקיחה, אלא דבק באשתו, כן? הם יוצרים בית אחד והיו לבשר אחד, וגם הגירושין, ככה אומר הרמב״ם בחירוש, על פי התלמוד, מספיק שאחד מן הצדדים ירצה לפרק את החבילה, האיש רצה הוא או היא כך אומר הרמב״ם, אז ברגע שהם נפרדים זה מזה בפועל, כלומר הם אינם חיים יותר ביחד, אז הם נחשבים כלא נשואים זה לזה והאישה יכולה להתחתן עם איש אחר. וזה אנחנו יכולים שיהיה לנו ביהדות, זאת אומרת אנחנו יכולים מבחינה הלכתית זה אפשרי שיהודים דתיים התחתנו בצורה הזאת ולא כן, בדרך של... לדעתי ש... כן, ואני סומך פה על דברים שכתב הרב דייחובסקי שהיה דיין בבית הדין הרבני הגדול שהשתמש ברעיון הזה כדי לפתור בעיה של נישואים אזרחיים כיצד מייצרים גירושין ליהודים שנישאו בנישואים אזרחיים וטען הרב דייחובסקי שנישואים אזרחיים של יהודים הם שווה ערך לנישואי בני נוח ובפסק הדין שלו הוא אומר את המשפט המדהים הבא וכי בני ישראל לאו מבני בני בניו שנוח הם הרי גם אנחנו בני נוח אז בעצם ולכן אנחנו גם יכולים להיפרעים ניסינו כך מסדיר הרב רחובסקי וזה על, פני, על פי רבנים אחרים שעסקו בנושא הזה מעט רבנים עסקו בנושא הזה במשך הדורות אז אם הנישואים האזרחים הם כמו נישואי בני נוח אז פשוט הכרזה על הגירושין היא מספיקה כדי לייצר הפירוד שמאפשר לשני בני הזוג להינשא מחדש, אומר את זה הרב דייחובסקי גם לגבי יהודים. ובעצם התיאוריה שאומנם הוא משתמש בה רק בדיעבד, כן, הוא משתמש בה רק כדי לייצר גירושין, בשום מקום לא טוען שאפשר לכתחילה לעשות את זה, אבל זה לא משנה, כי בפועל בעצם גילה לנו הרב דייחובסקי שהאופציה הזאת קיימת גם ליהודים. וזה דבר מאוד הגיוני, כי בעצם כשאנחנו מדברים על מתן תורה, מתן תורה, התורה ניתנה לנו על גבי מערכת יסודות מוסריים, כן, שהם שבע מצוות מנוח, וכי לפני מתן תורה מותר היה לרצוח או לגנוב, בוודאי שהיה אסור. מתוקף, מה היה אסור? מתוקף המצוות המוסריות הבסיסיות שכל בני אדם נצטוו בהם, ליתר דיוק בני נוח, כן, כי בני אדם כבר לא קיימים אחרי המבוא. בני נוח זה בעצם האנושות. כולה. אז נכון ניתנה תורה ונתחדשה הלכה שיהודים יוצרים נישואים בקידושים כדת משה וישראל אבל אולי אנחנו ואני חושב שכן יכולים פשוט לבחור אם תרצו לסגת כן, דורך, כמה דורות אחורה ולהגיד אנחנו מכירים בזה שיש נישואים כדת משה וישראל אבל אנחנו הזוג המסוים הזה בוחרים להינשא כבני נוח והנישואים שלנו יהיה להם ערך יהודי, ערך דתי, כן, וגם יצטרכו פרידה מסודרת, כן, לצורך העניין הזה אומר הרב, הרב דרחובסקי ואני לגמרי מסכים איתו, שצריכות מערכת משפטית שתארגל את הכניסה לתוך הנישואין ואת היציאה מתוך הנישואין. הרב דרחובסקי אומר זה יכול להיות בית הדין הרבני אבל במידה רבה זה יכול להיות כל בית דין שהחברה מייצרת בית דין לענייני משפחה לצורך העניין יש לי שאלה קטנה ואז נראה לי שנצטרך לסיים. אני סתם נהיית עכשיו לא נחמדה. יש עוד רבנים אורתודוקסים <laughs> שמסכימים איתך? הרי אתה הוצאת את הרעיון הזה לאור כבר לפני כמה שנים. אני לא חיפשתי וגם לא, לא הגיע לאוזניי השמועה הזאת. אני מבין את הקושי בעניין הזה, ואם תרשי לי עוד כמה שניות, אני רוצה להדגים את זה למשהו אחר שאנחנו עושים. התורה מצווה על הייבום, כאשר גבר צעיר, בדרך כלל צעיר נפטר, גבר נשוי צעיר נפטר ללא ילדים, אומרת התורה שחייב אחיו לשאת את גיסתו, את אשת אחיו, לא לאישה, להקים שם לאחיו, זה נקרא ייבוא. התורה אומרת לנו שאם הוא לא רוצה לייבם, אז מעבירים אותו טקס די משפיל שנקרא חליצה. מה אנחנו רואים מהדבר הזה? שהתורה עצמה מכירה, וזה מעניין כי גם זה בענייני נישואין, ‫בשתי אפשרויות, יש אפשרות ייבום ויש אפשרות חליצה. מעניין הוא שהחליצה הפכה להיות, ‫מאז, מאשכנז בעיקר, לאפשרות היחידה הקיימת. היום כבר לא עושים ייבום. זאת אומרת, יש מצבים בהלכה שבהם דבר שהיה בדיעבד, או שהיה משני, שהיה אפשרות פחות טובה, הופך להיות האפשרות שאותה מבצעים. אז בדיוק כמו שאנחנו, ברור לנו שהיום לא נעשה ייבום, אלא נבחר בחליצה שהיא מצווה פחות טובה מאשר הייבור, כן? יש בה אפילו סוג של סנקציה, אפילו סוג של עונש, אני רוצה לטעוק שאותו דבר אנחנו צריכים להגיד, אנחנו מוותרים על האפשרות לנישואים כדת משה וישראל, הנישואי קניין, ואנחנו בוחרים בנישואי הברית השוויוניים שהם נישואים שהמסורת היהודית מכירה בהם כנישואי בני נוח וגם אנחנו מבני בניו של נוח, ובנותיו של נוח. יש לי שם לזה, yes. נישואי ודבק באשתו. זה שם מאוד חד צדדי, ודבק באשתו. כן, אני יודעת, כן. כן. זה היה נשמע טוב. נישואי דבקות, נישואי ברית. תודה רבה לך, דוקטור אריאל פיקר. אנחנו ממש שמחנו לארח אותך ולשמוע על הנושא הזה, ואנחנו ממש שמחות גם שאתה מדבר על זה, שהנושא הזה לאט לאט מטפטף ויוצא לאור. תודה לכם. אני רציתי להגיד על הדברים של דוקטור אריאל פיקר, שבמאמר שלי, אם מישהו מתעניין אז uh, תלכו לקרוא, אני הולכת צעד אחד קדימה. כלומר, הרב דוקטור אריאל פיקר אומר שאפשר לעשות ניסוין ללא קניין, ואני טוענת שהקניין היום לא צריך להיות תופס בכלל, בדיוק באותה מידה ששיעבוד של עבד לא תופס, והחוזה לא תופס, ואני מביאה לזה כל מיני כיוונים והוכחות. אבל אני צריכה שכמה רבנים יסכימו לדבר הזה להגיד שבעצם הקניין שבקידושין בכלל לא תופס וצריך יהיה ליצור נישואין אחרים ואז אני נשענת שוב על הרב דוקטור אריאל פיקר שאומר שאפשר לעשות נישואי בני נוח טוב, אז זה היה הפרק 15 של הפודקאסט מבקרות ברבנות, הפודקאסט של מרכז צדק לנשים. נשמח מאוד לקבל הערות ותגובות בדף הפייסבוק של מרכז צדק לנשים, שם גם תוכלו להמשיך ולהתעדכן בפרקים חדשים, או בכלל בפעילות שלנו מול בתי הדין הרבניים. אני טוענת רבנית רבקה לוביץ', ואיתי כאן עורכת דין ניצן כספי שילוני. אנחנו ביחד הוגות, כותבות, ומגישות את הפודקאסט. אנחנו רוצות גם להודות לקרן נשות הדסה ולקרן פרס בראשית שתומכות ביצירת הפודקאסט. תודה מיוחדת למקליט ולעורך של הפודקאסט, הרב סקוט כהן. היו איתנו גם בפרק הבא שבו נמשיך לעסוק בהיבטים אחרים ובסיפורים נוספים מבית הדין הרבני ובהקשר להלכות שקשורות למעמד אישי של נשים. ספרו לנו מה הייתן רוצות ורוצים שנדבר עליו. להתראות. להתראות.